תרופות שכיחות לטיפול בסוכרת, אז קיימות כמובן מספר קבוצות של תרופות כאלה ואחרות שיעילות לטיפול בסוכרת. הטיפול האולטימטיבי הראשוני בעצם שיוצע לחולי סוכרת אינו הורמון אינסולין, הוא אותו הורמון בעצם שמיוצר לידי בלוטת הלבלב, הפנקריאס. פעילות האינסולין בעצם נחוצה לפעילויות רבות בגוף שקשורות לחילוף חומרים למטאבוליזם של סוכרים. כמובן הפעילות המוכרת ביותר היא הורדת רמות הסוכר בדם וכניסתו לתוך התאים, שזה פעילות העיקרית של האינסולין והחשובה ביותר בחולי סוכרת. האינסולין אינו התרופה ידועה כבר משנות ה-20. ההורמון ניתן בזריקה כתוספת או כתחליף להורמון הטבעי שחסר בחולי סוכרת. האינסולין אינו טיפול יעיל בעצם לחולי סוכרת נעורים, הוא הטיפול היחידי למעשה לחולי סוכרת נעורים, שהיא אותה סוכרת שתלויה בהורמון אינסולין עקב חסר או יותר נכון אי הפרשה של אינסולין מהלבלב. האינסולין ניתן גם לטיפול במחלת הסוכרת של סוכרת מבוגרים שהיא מתפתחת עם הזמן ולפעמים מתפתחת עמידות גם לתרופות, ולכן לעתים הטיפול האולטימטיבי שניתן כאן הוא אותו הורמון אינסולין. יש להשתמש באינסולין כמובן בשילוב פעילות גופנית ותזונה נכונה מבוקרת, ולכן ישנו לעתים שינוי בצורך במינון. מי שמוסיף פעילות גופנית או עושה תזונה שהיא יותר נכונה כמובן ואינדיבידואלי בשבילו, לעתים ישנו הצורך בעצם להפחית את רמות האינסולין המוזרק בצורה אקסוגנית. כמו גם במקרים של מחלה לעתים יש צורך בשינוי המינון באינסולין. קיימים תכשירי אינסולין רבים שפעילים לקצב קצר, בינוני או ממושך. לעתים קרובות נותנים שילוב של מספר סוגים של אינסולין. אחד מהם לרוב בבוקר נותנים את הארוך טווח, ולפני או במהלך או אחרי ארוחות נותנים את הקצר טווח. אנשים המקבלים אינסולין חייבים לעשות עם המתג או כרטיס הזרה שמסביר שהם נותנים אינסולין עקב חשש מאיבוד הכרה, עקב חוסר סוכר בדם, כלומר היפוגליקמיה, ולכן מי שמטפל בהם או יטפל בהם צריך לדעת את זה. ישנו הורמון שנקרא גלוקגון, הוא גם כן הורמון שמופרש על ידי תאי אלפא, לא תאי בטא, אלא תאי אלפא בלבלב, ופעילותו בעצם בתאי הכבד על ידי סיוע בייצור גלוקוז, מה שנקרא גלוקונאוגנזה. כלומר, הוא גורם לעלייה ברמות הסוכר בדם, אותו הורמון ניתן לחולי סוכרת או מטופלים באינסולין כדי למנוע מצבים של היפוגליקמיה. מניעת המצב של היפוגליקמיה בהורמון גלוקגון הוא היות בפעילותו היא אנטגוניסטית להורמון אינסולין. הגלוקגון מופרש בעיקר כשרמות הסוכר בדם יורדות, הוא מסייע בכך לשמירה על איסון רמות סוכר קבועות יותר בדם, בעצם יחד עם האינסולין, האינסולין מפחית רמות הסוכר והגלוקגון מגביר את רמות הסוכר. וכך בציר הם מיישמים אחד את פעילותו של השני, היות בפעילותם אנטגוניסטית. כשרמות הסוכר גבוהות בדם, מופרשים הורמונים אינסולין וסומטוסטטין, שאלו הם הורמונים שמעכבים את הפרשת הגלוקגון מתאי אלפא בלבלב. תרופה נוספת היא מטפורמין, או בשמה המסחרי גלוקופאז', שהיא תרופה אנטי-סוכרתית, אשר נטילה אורלית שלה של מטפורמין משמש לטיפול בסוכרת מבוגרים בעיקר. המטפורמין משמשת לטיפול בסוכרת מבוגרים שעדיין התאים, תאי בטא שבלבלב שלהם מפרישים עדיין אינסולין, וככה הם משפרים תפקודו, את יעילותו וכניסתו לתאים. המטפורמין מוריד את רמות הסוכר בדם על ידי הפחתת ספיגת הגלוקוז ממערכת העיכול אל הדם, וגם הפחתת ייצור הגלוקוז על ידי תאי הכבד והכליות, והגברת הרגישות של תאים לאינסולין. כמו גם הוא מגביר את קליטת הגלוקוז מהדם. המטפורמין ניתן בשילוב תזונה כמובן מיוחדת לסוכי סוכרת המגבילה את צריכת הסוכרים והשומנים, וכמובן מומלץ יחד עם שילוב של פעילות גופנית. במקרים רבים נותנים מטפורמין יחד עם תרופות אחרות לסוכרת המגרות את הפרשת האינסולין בלבלב. ויש לציין כמובן שישנה חשיבות מרובה לפעילות גופנית ותזונה מותאמת בקורולציה לפעילות הגופנית ולטיפול התרופתי.